אהלן חברים, ניצן, טעמים של טיול. הוא את עצבונית החורש. ולמה קוראים לה עצבונית החורש? מכיוון שהיא דוקרת ויוצרת עצב. זו עצבונית החורש, ניתן לראות את העלים הייחודיים שלה ואת הפירות האדומים. עצבונית החורש אנחנו יכולים למצוא ביערות אלונים בעיקר, אזורים מוצלים, שם היא אוהבת להיות. העצבונית יכולה לשמש אותנו ברפואה לכל מיני בעיות של דם, השורשים שלה משמשים לזה, אבל העצבונית היא מוגנת ואנחנו לא נלקט אותה, ובכלל לא נלקט שורשים של צמחים כי נפגע באפשרות שלהם לצמוח. אבל כשאתם מסתובבים בבית מרקחת שמוכר לכם מוצרים של עצבונית החורש, אלו כנראה עצבוניות שהגיעו מאזורים אחרים באירופה שבהם היא לא מוגנת, היא עשירה, ניתן למצוא אותה יותר בקלות, או שהיא גודלה לצרכים האלו. אז אם מצאתם את הסרטון הזה מלמד ובא לכם לקנות איזושהי מרקחת של עצבונית החורש וללכת ולחקור עליה, אני אשמח אם תפיצו אותו גם לאחרים, ונתראה בסרטון הבא. ביי.